שלום, שמי איילה יפתח ולבה, ואני גאה לקרוא את השיר לסולם צורית עבור פרויקט בן יהודה. אני רוצה לציין שאת השירה הזאת, על השירה הזאת, אברהם רגלסון קיבל את פרס ביאליק. א', אביל הזמן ביני ובינך ציווה הפרד שנים. יתר חוכמה בסודו היה, ויתר צדק בפלילתו, לו חרץ מולדך 40 שנה וצבחר להקדם, או ההרו אותי כ-36 לאחור מזל. הן אז צמד יאה ושווה, יחד יד ביד, הילכנו חדבות לקראת תגלית וניסיון. אך אבילות הזמן בשכל מה ממתקת ובנטף חסד רשעותו מהולה, כי בכל זאת משזרי פתילי חיינו לפרק מצער נפגשים, מתחופפים ולשעה חמיקה ניתן לנו הדידית להשתאב עין מעין, נשמה מנשמה, כיסוף מכיסוף. ב' אלף מצחך תורה תמימה, כתורת שחור דלתך, אשנה עונך רקתך, כמעה מתכער לצד העין, ומשם קו סגלגל מושלם מקיף לחי וסנטר עד תאוות חיטוב צוואר. אצלול במו עינייך תאומי ימי תלמוד, מעמיקי שתו מניסי ים סוף ובער מרים. מבת אשר קולך ירישה, עם גנובות מרום בוקר עולם. מדרש פליאה לי קל צחוקך, וחידות חוכמה חין חמוק ירחך, והתעגל גבעותייך בתולים. תיקוני זוהר זרועותייך אחזה, אצבעותייך לפזז עלי נבל עשור נוצרו, והן עצמם צלילים עשר דאצילות. אשרת רגלך פיוט יקר לי, והילוכך יתד ותנועה של שירת ספרד. ג' איתי מתל אביב ברא, איתי מקרא חסאון תיסאי, בין הראל לאשתאול וצפונה מהם הכרתי הר. לצלעותיו אבני לובן כגולגלות עינקי אנוש, ומהן כשרידי דינוזברים ארוכי גרם. ובאשר משקע אפר נקווה ולי אורנים עולים, לבלובם כנרות אדמוניים, שאיפתם לכבוש ההר כולו, אך אל קודקודו עדן לא עדו. ושם בקרקפת הקודקוד כביצה רבתי אופקית הוטלה רבות סלע, נטפס נאפיל, ועל הסלע ההוא נתייצב אף נשב. שורי גבנוני הרים דרומה בצללי עצמם מוטלעים, ענני לילך מרוקעים, דמות חרבות עקומות, ויש פרומים כתליתות בלות, וככנפיים אין ציפור, רוחות יטלטלום, יסבחום יחד, יגבשום לגושים. ובמדרגות עננה, מוטות מצולהבים, שמש מדדה מטה, כהשפילו פסי אופל יעקדוהו. ופעם רצועת שחור תוותרהו בתווך, ירד והמדרגות מתקהות, רק נחשי אבים בודדים על אפסיים, עוד בעוד הם מפעפעים, האם שקע כליל? לא, נבקע לב עננה, ושוב שמש גח בצהולת פז, נאפד חישוק עודם ורוד, ופתאום עוגת אישו
כמו מתרפטת מטבעות מטבעות, והם מואפים בברק שלהבת מול עינינו. וילון חכלילי במרכז הרקיע יקרה, ומופיעה לבנה צעירה, גבה ימה ושקרותה הרה. תחילה צעופת שיראים רחפניים, אזי בתוהר חרוטה חדות, רגלי שקיעה דוחקת, שירי ורוד וחרמיל וסיכי חשף נדקרים, תרוג דורס שזוף בצפון, ובלחור ובחלקות רקיע חשופות, ירקות עם אדמומית מתקוטטות ומשלימות, ואוויר נמלא כבוד. זקה, היפלה כשמשי נוחת אל פרידתו, וירחך את, נוסק ואל מילואו הולך, בנשיקת אור את אור יארסו, וקרני גווני שפעם התנגחו באיחוד ובניגוד התאחדו. בראשי הרים עצים מצטופפים לקראת לילה, יישובים מקנני ברמות הפרוזדור מדליקים אורותיהם, והילת נהרה מגדת מקום ירושלים אהו. וילון העד נגלל עוד ונסוג, וכוכבת ערב בשדה דוק ירקרק, פאר מתברקת בין עקבי חרס מאפירים ובין סהר צח. די אור ארבעים יש לרידתנו בלי חתך, בינות אבנים ואורנים אל הערוץ מתחת. שם, באפלה, תתגל עלינו מקהלת הכוכבים כולם, בסרטם כוכבת הנערצה. ד' אתמול ראיתי תמונה לטינטורטו, והיא מעשייה תחווה. זאוס להרמס שגרירו אמר, הרה אשתי עם נעילת יום מעמיקה רדם. רדה, קח את התינוק ילדה לי אל כמני, אשת אמפיטריון, העלהו לאולימפוסה, ואל שד הרה תשימהו, אינק, ועל מוות כאלים יכונן. הרמס שליחותו עשה, שט התינוק לשד, וזה בעוז נצמד, התנשך, מצץ, הוא אשר בשם הרקלס, פלא גיבור יוודא. התעוררה האלה, ראתה ולד לא לה אימה, רבה צבעה נפשה בגידות בעלה ותעתועיו, ובזעם דחפה צמאנתן הקטן מעל חיקה. מעוצמת המציצה אשר שוסעה, פרצה זרמת חלב אדירה משד האלה, קשתה אל שחקי הליל, ובשצף השתפכה בהם ותזרום. הוא שבי לחלב עדי עד. כן, משלמות יופייך סולמית, יזנק סילון לרום, יתפשט, יאפוף, אשים, כימות, נבל, בתולה וברבור, והוד משנה להדרם יעציל.